אמרו לנו, עשה לך רב, הרב שלנו נהיה ריבונו של עולם, אנחנו לומדים את רצונו מחוקי הטבע, ואנחנו לא מחפשים איזה רבנים שהם יקבעו לנו ויתווכו בינינו לבין ריבונו של עולם. התורה היא התורה שבעל פה, חוקי הטבע. הם תורה שבעל פה, כי אפילו אם תכתבי אותם הם נשארים בעל פה. אז זה אומר שבעצם אין לך איזשהו רב שאתה לומד ממנו תורה, כל זה אתה לומד בעצמך? הרב, אמרתי לך, הריבונו של עולם, הוא למעשה מקור הרעיונות של כולנו. במקום לשמוע אותו רק דרך אחד, אני יכולה להגיד על זה במילה אחת, האם יש לך רב שאתה לומד ממנו את כל הדברים האלה? לדעתי, אם את עושה לך בן אדם אחד שרק ממנו את שומעת, זה יכול להצביע על תחום של גאווה כלשהי. אם את לא פתוחה לקבל חוכמה דרך כל אופן שבעולם, מה, את באמת חושבת שבן אדם אחד יכול להיות המייצג של ריבונו של עולם? איך זה שיש להם כל כך הרבה קונפליקטים? רב אחד אומר ככה, רב אחר אומר בדיוק הפוך. אגב, אם אתה חושב שבנקודות מסוימות אתה יכול, אתה יודע, להוכיח לי שאני טועה או משהו כזה, אני אמרתי לך, אני פתוח לשמוע. כל הכבוד, זה באמת נקודת מוטה טובה. ואתה חושב שיש נקודה כזאת אצלי? יכול להיות, אבל אני עכשיו פשוט דבר נושא של השיחה, אז אני לא רוצה להתחיל עכשיו לצלוח שיחה פילוסופית. סתם באתי לעזור לך ולעזור לגברת שם בחברה של אשתי, לראות אם אתם מתאימים. וזה הנושא של השיחה, לכן אני לא מתחיל עוד דיון, כאילו, למרות שאתם מאוד דברים חשובים, דברים שצריך להתייחס אליהם. אוקיי, אז אנחנו דיברנו באמת לגבי הבחורה, אני פתוח להכיר גם בחורה שהיא טיפה יותר מבוגרת ממני, כל עוד שהטווח לא יותר מדי גדול. פשוט מאוד בהנחה שאולי היא תהיה יותר בשלה, יותר, אתה יודע, עם חוכמת חיים, עם ניסיון, עם יכולת הכלה וכל הדברים הללו. ואם אתה חושב שבהקשר אחר או בהזדמנות אחרת יש לך מה להגיד לי, אתה יכול פשוט מאוד לדבר איתי בתור חברים, אם אכפת לך ממני, אוקיי? ולך תדע, אולי אני אפרסם את התשובות שלך בערוץ. אתה יודע, אם מישהו מוכיח לי שאני טועה במשהו, כולם יודעים את זה, כי אני לא מציג את התורה שלי. פתחתי ערוץ ביוטיוב שנקרא ללמד מהטבע, בעצם דרכו אנחנו מוכיחים את רצון הבורא בכל תחום בחיים, ובמידה ומוכיחים לי שאני טועה, כולם יודעים את זה, אוקיי? זה עוד לא קרה עד היום, אבל אני עושה ביקורת לסרטונים שלי, וכשראיתי שיש נקודות שאני מבין אותם כבר יותר טוב, אז ערכתי את הסרטונים האלו. טוב, ינון, בסדר גמור, זה מה שרצינו לשמוע. שיהיה לך המון בהצלחה, שיהיה בשורות טובות, ובעזרת השם, שתמשיך להתפתח ולגדול, בדרכים טובות. תודה, תודה רבה לכם. להתראות, כל טוב. כל טוב.